שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות. אנחנו נמצאים היום בגני יהושע בתל אביב, קצת חם היום, אנחנו ממליצים גם לכם לשתות בבית, אבל אנחנו בינתיים שורדים, ואיזה עימותים מחכים לנו להיום. שלוש סוגיות חדשות ומעניינות. אנחנו נדבר בסוגיה הראשונה, איך לא, על חינוך לקראת פתיחת שנת הלימודים. נדבר על צמצום וביטול בחינות בגרות לאור הקושי של תלמידי תיכון לקראת השנה החדשה והמאתגרת. אנחנו נדבר לאחר מכן על ביטול של סעיף הנכד בחוק השבות, הצעת החוק של חבר הכנסת סמוטריץ', ובסוף לקינוח, עימות שאנחנו באמת ממליצים לכם לא לפספס, נדבר על טיסות לרבי נחמן מברסלב, האם חסידי ברסלב צריכים לנסוע לאומן, או מדובר על סכנת נפשות ובאמת צריך להיזהר בנושא, אבל לא נקדים את זמננו. אנחנו נתחיל כמובן עם העימות הראשון להיום, בחינות בגרות. אז כמו שאתם יודעים, שנת הלימודים הקרובה אמורה להיות או יכולה להיות מאוד מאוד מאתגרת עבור התלמידים שלא כל כך יודעים איך להסתדר לאור כל המצב החדש של לימודים מקוונים וכולי. ונשאלת השאלה, האם צריך לצמצם ולבטל חלק מבחינות הבגרות לאור המצב המאתגר והחדש. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיערך להצבעה, להיכנס לאתר ולאפליקציה. לא רוצים שתפספסו את זכותכם להצביע ולהשפיע. בואו נכיר את שתי האורחות שלנו להיום. שלום לך, אודליה. שלום, שלום. בואי, תציגי את עצמך טיפה לצופים בבית. מאיפה את מגיעה אלינו? אני מגיעה מרעננה. אימא לשלושה ילדים, עורך הדין, וסגן הנהגה, סגנית יו"ר הנהגת ההורים הארצית. נהדר, אז מה אתם עושים בהנהגת ההורים הארצית, למי שלא כל כך מכיר אולי? הנהגת ההורים הארצית היא הגוף המייצג של כל הורי ישראל, נבחרים בגנים, בבתי הספר, החטיבות והתיכונים, וביחד יוצרים מועצה, שהמועצה בוחרת הנהלה, הנהלה בוחרת יו"ר וסגנים, וככה מנהלים את כל הסוגיות הבוערות במדינת ישראל כלפי ההורים. נהדר, אז מיד אני אשוב אליך ואתן לך לפתוח את דברייך. שלום החדס. אהלן. אהלן, שלום שלום. אז בואי תספרי גם מה טיפה על עצמך, מאיפה את מגיעה אלינו? אני רמת גנית, אני מגיעה מתחום החינוך, אני יזמית בתחום החינוך ומרצה באקדמיה, בנושאים של קישורים רכים, soft skills ואסטרטגיות למידה. ואני מומחית לחינוך אלטרנטיבי, לנסות ככה לפתח ולייצר כל מיני שיטות אלטרנטיביות אחרות ללמידה. אוקיי, נהדר, יופי. ממש את מגיעה מהתחום, גם את אודליה באה מהתחום, שתי אורחות מתחום החינוך. אז אתם בבית, כמובן, אנחנו מיד מתחילים כבר להיכנס לאתר ולאפליקציה, אל תפספסו את הזמן שלכם, תכף נפתח את ההצבעה. אודליה, אנחנו נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות, קודם כל להביע את עמדתך אל הצופים בבית, להסביר מה את חושבת לגבי ביטול וצמצום של בחינות בגרות. אז בבקשה. הקורונה היא למעשה זרז לשינויים ואתגרים והזדמנויות בחינוך. למעשה הקורונה מחייבת אותנו לחשוב אחרת. אם במשך שנים אנחנו יודעים שכל דבר בחינוך הוא תהליכי, הוא ארוך, עושים מעגלי שיח, זו הפעם שחייבים באבחה אחת, במכה אחת, לעשות קפיצה קדימה. היא מחייבת את המערכת לחשוב אחרת. שוק העבודה משתנה, החיים משתנים, גם תוכנית הבגרויות. למעשה תוכנית הבגרויות שלחה את התלמידים ללמוד 12 שעות פרונטליות בבית הספר, ואת כל השאר למידה מרחוק. ולמעשה נשאלת כאן השאלה, למידה של פעם או למידה של היום? אנחנו כבר יודעים היום לימודים לבגרות היום למעשה מבוססים על שינון. למעשה, לא נעים להגיד, אבל עקב ישכח. למעשה, למחרת היום, הילד שוכח את כל מה שהוא למד. נשאלת השאלה, האם זאת המטרה של תעודת הבגרות? לכן, אנחנו חייבים לחשוב האם בעולם של היום השינון הוא מה שחשוב, או שאנחנו רוצים לייצר לו כלים של לומד עצמאי, כלים של ילד חוקר. ולכן, שמתרגשת עלינו מה שנקרא מגפה כזאת, שיש פחות שעות לימוד, שחייבים לייצר ילד עם כישורים אחרים, צריך לשאול האם המערכת הישנה מתאימה לעולם הזה. אנחנו יודעים שכל העולם הלך למתווה אחר, לא רק היום, צמצום בחינות הבגרות, כמה תחומי דעת בסיסים, מתמטיקה, אנגלית, שפה ומקצוע אחד שהילד חוקר ולומד, ובשאר נותנים את האוטונומיה לבתי הספר ללמוד ולהתקדם. אז צמצום חייב לבוא. תודה רבה לך, אודליה. אז מיד אנחנו נשוב אלייך ונתן לך להמשיך את הדברים עם קצת שאלות. הדס, אני רוצה לתת לך גם את רשות הדיבור, אותו הדבר, 90 שניות לצופים, בבקשה. אוקיי, אז אני חושבת שכפי שאודליה אמרה, אכן יש לנו כאן הזדמנות ליצור שינוי. חינוך טוב מגיע מתוך שינוי. אני חושבת שההזדמנות הזו של התחדשות, בעצם אנחנו יכולים לייצר, אמרתי מקודם שאני מגיעה מתחום החינוך האלטרנטיבי, אני מפתחת אסטרטגיות למידה ושיטות מיוחדות ללמידה, תחת כישורים רכים. אני חושבת שאפשר ללמד את כל אלה, אודליה, על הבגרויות הקיימות. אני חושבת שהמתווה החדש חייב בעצם
להמשיך את את הבגרויות הקיימות בסדר הקודם שלו, מהסיבה הפשוטה שיש לנו פה כן הזדמנות לייצר שינוי על הקיים. אני חושבת שאם אנחנו ניקח את המתווה הרגיל בכמויות הרגילות, שבעצם יש לנו הבגרויות היום, יש, תראו, אני אתחיל מההתחלה, הנושא של המסרים. ברגע שמערכת החינוך מתחילה לבטל או לצמצם, ברמת המסרים שלה היא יוצרת לנו כאן, אני חושבת שצריך להמשיך משחקים כרגיל מבחינת התיכוניסטים שלנו. וכמו שאמרתי מקודם, אני חושבת שההתחדשות יכולה לבוא דווקא על הקיים, לקחת את הבגרויות הקיימות ולבסט עליהם התחדשות ולא מתוך צמצום. הבנתי. תודה לך, דס. בסדר גמור, אז אנחנו נמשיך איתך מיד, ואתם בבית, בינתיים עם איזה דעה אתם מסכימים יותר, אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים בנוגע לסוגיה הזו, יכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו והשפיעו, וגם תכתבו לנו בתגובות, יש לכם אולי ילדים שנכנסים עכשיו לבתי הספר, מה אתם חושבים, צריך לבטל להם בגרויות או צריך להמשיך כרגיל, ואנחנו נמשיך טיפה את האימות הזה על מנת שתוכלו לגבש דעה קצת יותר נכונה בעניין. אודלי, אני חוזר אלייך. אז את שומעת מה אומרת כאן הדס, אולי נמשיך עסקים כרגיל. בסופו של דבר, בואי נסכים על דבר אחד, זו לא שנת הלימודים הראשונה שבה תלמידי ישראל צריכים להתמודד עם סיטואציה של קורונה, הרי בשנת הלימודים שעברה, כבר אנחנו מצאנו את עצמנו בסיטואציה של כמעט חצי שנה שבה תלמידי ישראל כבר די התרגלו למצב החדש הזה של לימודים מקוונים, של לימודים במצב הקורונה, ועכשיו אולי בואי לא נוותר להם, ניתן להם לעשות את בחינות הבגרות, וזה יכול לעשות אולי אחרי זה בעיות גם. הכוונה היא לא לוותר להם ולא לוותר עליהם. בואו נזכור שני דברים. גם שנה שעברה אפילו הצמצום היה יותר גדול. אבל הנקודה היא לא זאת. הנקודה היא האם אנחנו רוצים לייצר דור עם כישורים, או דור שרק משנן. אנחנו יודעים שהיום כישורי החיים והכישורים שצריך באוניברסיטה הם שונים, ולכן האם סט של 8-9 בחינות מקדמים אותנו לאנשהו? כנראה שלא. אנחנו רוצים אוטונומיה בבתי הספר, אנחנו רוצים ירידה לעומק, לא לעשות דברים על פני השטח. לכן מאוד מאוד חשוב שעד תקופה מסוימת יהיה באמת סט לימודים רחב ומעמיק, ויש תקופה מסוימת שצריך ללכת לצמצום. אין כאן, ברור לכולנו שפוחדים ממקצועות עדיפים ומקצועות כאילו פחותי ערך, זאת לא הכוונה. הכוונה היא לקחת את המקצועות שהם, בוא נקרא להם, מי שרוצה היום להגיע לאוניברסיטה יודע שיש מאוד ברור שאם נולדת באזור מסוים, כנראה יש לך לפעמים סיכוי יותר גדול. להורים שלך אולי יש מצב כלכלי יותר טוב. לכן אנחנו רוצים לפתוח לימודים אקדמיים בפני כולם. בואו נגיע למסקנה יחד עם האוניברסיטה. אבל אני חושבת שהסוגיה אני יכולה להגיב? אני מיד אני אתן לך להגיב, וזה נהדר שאת כבר רוצה. יחד עם האוניברסיטה מאוד חשוב להגיע להבנות איזה תלמיד האוניברסיטה צריכה, כדי שהוא יוכל שיהיה לו כלים מתאימים. ולכן צריך לצמצם את הבגרויות, יחד איתם לעבור לעבודות חקר, ולפתוח עולם חדש בפני התלמידים. יפה, אז אמרת מה שאמרת, ובאמת דברים בהחלט שצריך לחשוב עליהם, בהחלט משכנעים, ואני רוצה שאת, הדס, כמו שרצית קודם, תגיבי על הדברים. אז אני רוצה לומר, קודם כל, את אומרת דברים נהדרים, שאין עליהם שום ויכוח. זה בדיוק כמו שאני פתחתי ואמרתי. אני היום אפילו הכנסתי לאקדמיה, אני מרצה במכללת עמק יזרעאל ובמכללת צפת. הכנסנו לתוך התוכן הלימודי את כל הנושא של אסטרטגיות למידה. זה לא השאלה, את בעצם מדברת על האיך. את לא מדברת על, הנושא כאן עכשיו הוא הכמות, ואת מדברת על סוגיה אחרת שהיא האיך. אני חושבת שאנחנו צריכים לקחת את המתווה הקיים, וכפי שאומרת אודליה, אני מוסיפה למה שאודליה אומרת, לעבוד על אסטרטגיות למידה ופיתוח של כישורים רכים על התחום החדש. ועכשיו הסיבה הפשוטה, שאנחנו לא יכולים להכניס את המערכת עכשיו לעוד משבר, להתמודד עכשיו עם עוד יצירה של כל מיני שינויים. יש לנו עכשיו קורונה, יש לנו עכשיו מתווה שאנחנו מנסים איכשהו להסתגל. אני אומרת, בואי נכניס את הכישורים הרכים שאת מדברת עליהם, את כל האסטרטגיות למידה, שתנו בעד, על החומר הקיים, על הכמות הקיימת. אין שום סיבה, וכפי שאמרתי מקודם, המערכת צריכה לשדר עסקים כרגיל. נהדר, אז ממש אני חושב שזה הזמן שלי לתת לכם להמשיך ולדבר בלי הפרעה שלי. אני כמובן מזכיר לכם בבית איך לא להמשיך ולהגיב לנו, להצביע, להשפיע, וגם לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי הנושא הזה. השבוע, כאמור, אנחנו מתחילים את שנת הלימודים החדשה, ואנחנו רוצים לדעת מה דעתכם, ההורים בבית. אז גבירותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. מעולה. אז אני חוזרת ואומרת, אני רוצה להרחיב את ההתעסקות שאמרתי מקודם על לשדר משחקים כרגיל. אני חושבת שהמערכת היא מערכת, קודם כל מערכת ציבורית, שבאה לשרת מסרים חברתיים, ואני חושבת שאם אנחנו מדברים על תלמידי תיכון,
עכשיו, שהם גם ככה נמצאים באיזשהו מצב של חרדה מפני הבגרויות, אני לא הייתי עכשיו עושה איזשהו שינוי כל כך דרסטי ומשנה את כל המתווה הקיים. משברים דווקא הם מנוע צמיחה מאוד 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 גדול. לחלוטין, זו הנקודה, הנה, כתוב לי כאן הכל בצורה מסודרת. ובתור מישהו שיש לה ילד שסיים את הבגרויות במתווה הקורונה, וילד שניגש לבגרויות, זה לא רק, את מתייחסת, את חושבת שאני מתייחסת לאיך, זה ממש לא. הכמות יש לה משמעות מאוד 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 גדולה. אבל כי... את מדברת על שינוי, ויצירת שינוי על שינוי. יש אני חושבת עכשיו... שיש הזדמנות אדירה לעשות דברים שחשבו עליהם שנים. אף אחד לא מדבר לעבור מ-10 או מ-9 ל-0. אני חושבת שאין ספק שחייבים כאן ללכת על צמצום שהוא משמעותי, אבל צמצום שהוא משמעותי שלא מבטל את הערך של בחינת הבגרות. המערכת כרגע לא יודעת להתנהל עם צמצום. היא יודעת מצוין, היא לא שנה שעברה... הבגרות השנה שעברה, אני לא יודעת אם את יודעת, אבל השנה שעברה היו רק 4 בחינות בגרות. רגע, את מדברת על עניין אחר. אם אנחנו מדברות עכשיו על צמצום המקצועות, זה דבר אחד, אני מדברת איתך ברמת התוכן של כל אחד מהמקצועות. אם יש לנו עכשיו מקצוע אנגלית או מתמטיקה או היסטוריה, אני חושבת, אני סבורה, שעכשיו לקצץ את תוכנית הלימוד, לקצץ את התוכן, זה דבר שהוא... המערכת כרגע לא בנויה. היא עשתה אותו כבר, לידיעתך. היא כבר הורידה 20% מחומר הלימוד. 20%, את מדברת עכשיו על צמצום, לבוא ולהנחיל שם שינויים. לא, ממש לא. כשמדברים על צמצום, בחינות הבגרות מדברים שעד תקופה מסוימת במהלך השנה, לומדים כרגיל, אבל בסוף הציון שניתן הוא ציון פנימי, והוא לא בחינת בגרות חיצונית. אבל גם על זה, אם אני עכשיו כתבתי לעצמי נקודות, אז הנקודה מספר 3 שלי מדברת על האובייקטיביות. להפוך עכשיו את הבגרויות, שהוא כלי אובייקטיבי היום, מדיני, שאנחנו עכשיו, בן אדם מגיע, להתקבל, דיברת מקודם על אקדמיה, אמרתי שאני מגיעה מהאקדמיה, בן אדם עכשיו מגיע להתקבל, הוא צריך לבוא עם איזושהי תעודת בגרות. עכשיו, איך אנחנו נדע שבתי הספר לא, סליחה על המושג, לא מערבבים, ולא מייצרים עכשיו ציונים פנימיים שהם שקריים? בואי נגיד לחזוד, 30% מהציון, בציון בשנים האחרונות, בלמידה משמעותית של שר החינוך לשעבר. אז פי למידה משמעותית, תקשיבי רגע, את צריכה להתמקד. 30% מהציון היום הוא ציון פנימי של בית ספר, והוא לא שום דבר אובייקטיבי. 30%, שנייה, יש לנו עוד 70% לא, שזה ציון. יחד איתו, 21% ציבורי. הוא ציון המגן. זאת אומרת ש-50% וציון הבגרות שכבר מתקיים כמה? היום. כמה? 70%? תקשיבי למספרים שוב פעם. 30% הוא הערכה פנימית של בית הספר. 20% הוא עוד פעם, עוד ציון שבית הספר נותן. ביחד הוא מרכיב... אני זורמת איתך, אודליה. איך אני אדע? 51% מציון הבגרות בפועל... איך אני אדע עכשיו? איך אני אדע? אבל שנייה, תני לי לסיים את המשפט. כי הציון עצמו, 51% כבר מהציון האובייקטיבי, הוא בידי בית הספר. נשאר רק 49% כביכול שהוא בבחינת הבגרות. איך אני אדע שבתי הספר לא משנים ציונים, לא מייפים ציונים? אנחנו יודעים הרי שמערכת החינוך מתווה, רגע, אמון במנהלים? אוטונומיה, אבל אם יש איזושהי תחרות, בדיוק על זה אנחנו מדברים. יש שם איזושהי תחרות שקיימת בין בתי ספר. איך אני אדע שבאמת יש שם אובייקטיביות מבחינת הציונים? אני בתור הורה נותנת אמון במערכת. את חייבת בתור איש חינוך לתת אמון במורים שמגישים לבגרות. אחרת, כל הבסיס שעליו... המורים זה לא העניין. המורים זה לא העניין. הם נותנים את הציון. צריך להיות בדיוק כמו שהיום מעריכים עבודה. גבירותיי, לצערי הרב, גם את זה. לצערי הרב, באמת כמעט ותם לנו הזמן. זה תמיד נראה ככה בסוף שמגיעים לפה. הזמן ממש קצר. ובכל זאת, אני רוצה להשאיר לכל אחת מכן את הזמן שלה לסכם את דבריה מול הצופים בבית. באמת שזמננו מאוד קצר, אבל אתם בבית, אני מקווה שכבר הצבעתם והשפעתם. אנחנו מקבלים מכם אחלה תגובות עד עכשיו. אנחנו רוצים להמשיך ולדעת מה אתם חושבים לקראת פתיחת שנת הלימודים. אז אני אתן עכשיו לכל אחת מכם 30 שניות אחרונות לסכם את דבריה לצופים. ובכך נסיים. קודם התחלנו עם מודלי, עכשיו נתחיל איתך, הדס. כיף. 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך לצופים. אוקיי, אז אני חושבת, שי ואודליה, אני חושבת שהמתווה צריך להישאר מתווה ללא צמצום. מהסיבה הפשוטה של לשדר עסקים כרגיל מצד אחד, מצד שני כן לקחת את ההזדמנות שיש לנו כאן ולהנחיל שינויים, אודליה דיברה מקודם על תהליך, להכניס פה כן את השינויים של אסטרטגיות למידה תוך כדי תהליך. לסיכום, אני סבורה שלא צריך לצמצם, אני סבורה שצריך להמשיך את המתווה כמו שהוא, וגם ככה אנחנו נמצאים, המערכת נותנת כבר את ההקלות לאנשים שראויים להקלות. אני חושבת שצריך להמשיך את זה כמו שזה. תודה לך, תודה רבה שבאת והתארחת אצלנו. אודליה, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט, לצופים בבית, בבקשה. הקורונה הזאת הזדמנות חד פעמית, חייבים לראות את חצי הכוס המלאה. זה הזמן לשנות, לראות מה קורה בעולם. העולם כולו הלך למתווה של, לא רק השנה, מתווה של צמצומים והתמקצעות, וזה הזמן לצמצם את בחינות הבגרות למה שנדרש, להעביר את התלמידים משינון לעבודות חקר ולתת אמון במנהלים ובהוראה, אחרת בלעדיהם למה אנחנו פה. בהצלחה. בסדר, בהצלחה בהחלט לכל תלמידי ישראל, ותודה לך אודליה, ותודה שוב הדס שהיית איתנו.
זהו חברים, אנחנו סיימנו את האימות הראשון ליום, אבל ממש לא סיימנו. פתחנו את שנת הלימודים ועכשיו אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ומיד אחריה נושא חדש. ביטול סעיף הנכד בחוק השבות, האם צריך לאפשר לנכדים של יהודים שהוריהם לא יהודים לעלות ארצה? הפסקה קצרצרה ומיד אנחנו חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו כאמור כאן בגני יהושע בתל אביב עם הסוגיה השנייה שלנו להיום. עכשיו אנחנו הולכים לדבר, כמו שהזכרנו קודם, על חוק השבות. כידוע, חוק השבות, חוק ותיק במדינת ישראל שמאפשר לכל יהודי לעלות ארצה, אבל לא כאלו שהם בהכרח יהודים על פי ההלכה. על פי חוק השבות קיים סעיף שנקרא סעיף הנכד, שמאפשר לנכדים של יהודים, גם כאלו שהוריהם הם לא יהודים, לעלות ארצה, ולכן נוצר איזשהו מצב בעייתי שבו עולים לארץ אנשים שהם לא בהכרח יהודים על פי ההלכה. חבר הכנסת סמוטריץ' הציע בשבוע שעבר חוק שעל פיו יבטלו את סעיף הנכד הזה, ואנחנו רוצים לדעת, בהתאם לדעותיהם של האורחים שלנו, האם באמת צריך לבטל את סעיף הנכד, או שמדובר כאן על חוק חשוב שבסופו של דבר צריך לשמר אותו. נמצאים איתנו שני אורחים שינסו לשכנע אתכם, האם דעתם היא הדעה הנכונה. בואו נכיר אותם. שלום לך מרדכי. שלום. בוא תציג את עצמך לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו? אני מרדכי, אני מגיע מירושלים, אני היום סטודנט. הבנתי. אני פעיל פוליטי בעוצמה יהודית, הייתי בבחירות האחרונות. כרגע אני בעיקר משקיע בלימודים לאור ה... חשוב מאוד. יופי, נדר, אז מיד אני אשוב אליך על מנת לתת לך את רשות הדיבור. בוא נכיר את המתמודד השני, שלום לך אוהד. שלום. בוא גם אתה, תציג את עצמך לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע? אני אוהד מגבעת שמואל, תומך של ישראל ביתנו, חייל משוחרר. נהדר, אז אתה גם פעיל פוליטית מהאגף של ישראל ביתנו, נהדר. אוקיי, אז בוא, אתה יודע מה, בוא נתחיל איתך, אני אתן לך את ה-90 שניות הראשונות לפנות אל הצופים בבית, קודם כל לנסות ולהסביר מה עמדתך, ושנייה לפני שאתה מתחיל, אני כבר מזכיר לכם בבית, מיד נפתחות ההצבעות, אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם בנושא, כנסו לאתר ולאפליקציה כבר, עכשיו הצביעו, השפיעו וגם תכתובו לנו בתגובות מה דעתכם לגבי חוק השבות במתכונתו הנוכחית, ואם אתם מסכימים עם חברת כנסת סמוטריץ'. אז אוהד, בוא ניתן לך רשות הדיבור, 90 שניות בבקשה. בתור דתי לשעבר, אני מבין למה סמוטריץ' מתכוון. הוא בעצם מוחה על זה שיש פה כמה שפחות יהודים על פי ההלכה, וזה יכול ליצור התבוללות. מה שסמוטריץ' לא מבין זה שמדינה יהודית ודמוקרטית, הכוונה היא גם יהדות זה גם דת וגם לאום. וכשאנחנו מדברים, יש יהודים שעל פי הדת הם יהודים, כמו מי שהתגייר למשל, אבל הלאום שלו לא יהודי, מה לעשות? גם אמא שלו וגם אבא שלו לא היו יהודים, וגם הוא לא רבע יהודי אפילו. ומי שאבא שלו יהודי, מבחינתי הוא הרבה יותר יהודי בלאום שלו מאשר מי שהתגייר או מי שסבתא שלו מצד אמא שלו יהודיה. ויש לי גם הוכחות שגם הציבור של סמוטריץ' חושב כמו שאני חושב. לדוגמה, זה שעושים בדיקות DNA כדי לבדוק אם עולי ברית המועצות הם יהודים. מה זה DNA? זה מוצא אתני. אם מישהו בעצם עשה, התגייר, הוא יהודי על פי ה-DNA. זה למשל שחרדים לא אוהבים להתחתן עם אנשים שהם התגיירו למשל. אז הם אומרים ייחוס, אני לא מאמין לזה. לדעתי זה הכל מוצא אתני. בסופו של דבר היה את השואה. יהודים, אתה מרגיש תחושת שייכות לעם שלך. וסתם דוגמה, לא אוהבים התבוללות גם של נשים יהודיות עם ערבים, סתם דוגמה. למה לא אוהבים את זה? למרות שהבן יהודי. כי מה לעשות, זה התבוללות, הבן יהיה חצי יהודי, הלאום שלו יהיה חצי יהודי, אולי הוא יהודי לפי ההלכה. אבל הוא לא יהודי, ולכן גם לדעתי החוק של סמוטריץ' הוא מדבר רק על נכד ולא על... תודה לך, אוהד, טוב זמנך, אבל מיד אני אשוב אליך. מרדכי, אותו הדבר בדיוק, 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית, בבקשה. בוקר טוב, חשוב להבהיר, חשוב לדבר טיפה מבחינה היסטורית. כשהוקמה המדינה, כל ראשי המדינה הבינו שאנחנו חייבים להיות בית לאומי לכל עם היהודי, לכל אדם שמרגיש שהוא יהודי, שנרדף בגלל שהוא יהודי. לכן חוקק חוק השבות, לכן הוכנס סעיף הנכד. בשנות ה-90, בנפילת המסך הברזל, כשהגיעו כאן גלי עלייה המונים, גם של יהודים וגם כאלה שהם יהודים אך ורק על פי הסבא, לאף אחד זה לא הפריע. כולם הבינו שמדינת ישראל צריכה להיות בית, גם לאנשים שנרדפו בשל היותם יהודים, מה שאנחנו קוראים להם זרע ישראל. כמובן, הם התקבלו כאן באהבה גדולה. אף אחד לא מתכוון לא לגרש אותם, לא לבטל להם את האזרחות או משהו כזה. לצערנו הרב, ב-10-20 שנה האחרונות, סעיף הנכד נהפך לפרצה שמגיעים לכאן אנשים שאין להם שום קשר
הם לא מרגישים שום זיקה לעם היהודי, הם לא מרגישים שום קשר לעם היהודי, הם מגיעים אך ורק מסיבות כלכליות נטו, מגדילים את ההתבוללות, הם לא מעוניינים להתגייר במקום הזה. הגיע בצלאל סמוטריץ' ואמר דבר נכון, אמר אני רוצה לבטל את חוק הנכד, משהו שאגב גם ציפי לבני ב-2013 תמכה בו, גם אמנת גווינזון תומכת בדבר הזה, אומרת אני רוצה לבטל את המצב הזה שאנשים משתמשים במדינת ישראל רק ככלי כלכלי, וכמובן יהודי שרק הסבא של היהודי שרוצה להגיע לארץ והוא באמת באמת מרגיש זיקה לעם היהודי, הוא כמובן יכול לעשות את זה דרך חוק הכניסה לישראל או דברים כאלה. תודה רבה לך מרדכי, תם זמנך, אבל אתה יודע מה, אני רוצה להמשיך עם שאלה ראשונה, רק לפני כן כמובן שכל הזמן אני מקפיד להזכיר לצופים שלנו בבית, האורחים פה רוצים לדעת מה דעתכם, אז תהיו מנומסים, כנסו לאתר ולאפליקציה, הצביעו, השפיעו, אנחנו רוצים גם לראות בתגובות שלכם מה אתם חושבים. אז באמת אני רוצה להמשיך איתך בשאלה, אתה יודע, אוהד עדיין לא הציג את כל הטיעונים שלו וכל השאלות, אבל אני רוצה לפתוח ולשאול, אתה יודע, עולה הטענה בכל זאת, הרי חוק השבות לא נכתב בחלל ריק. בסופו של דבר, אותם אנשים שגם אם לא יהודים על פי ההלכה, נגיד אבא שלהם יהודי, אבל אנחנו מדברים כרגע על סבא או סבתא, הם חשופים לבעיה של אנטישמיות. זאת אומרת, אנחנו ראינו שבתקופת מלחמת העולם השנייה, לא אמרו, לא התייחסו לאנשים האלה, אתם לא יהודים לפי ההלכה, אנחנו לא ניקח אתכם למחנות ריכוז או למחנות השמדה. האנשים האלה נמצאים בסכנת כליה, במידה ויש עכשיו אירוע אנטישמי בעולם, ואולי נשאלת השאלה שאנחנו כמדינת ישראל, מדינת היהודים, צריכים, מה שנקרא, לבוא לפנים משורת הדין ולהגן על אותם אנשים. אז כפי שאמרתי, באמת בשנות ה-90 מדינת ישראל קיבלה את כל האנשים שסבלו מתחת המגף הקומוניסטי, מתחת האנטישמיות. אף אחד לא התנגד לזה. היום בעיקר החוק הוא משמש כפרצה. רוב האנשים משתמשים בזה רק כמנוף כלכלי, וגם ליברמן רוצה להביא בעיקר את המצביעים שלו שאין להם שום קשר למדינת ישראל כמדינה יהודית. כמובן יהודים שנרדפים על יהדותם, הם מוזמנים לפה. יש במדינת ישראל חוק הכניסה לישראל, זה חוק שמאפשר לאנשים לקבל אזרחות גם אם לא יהודים בכלל. כמובן יהודי שנרדף בגלל האנטישמיות שלו בברלין, בארצות הברית, ברוסיה ובכל מקום אחר, הוא יותר ממוזמן לבוא לכאן, ולאחר שהוא יראה רצינות שהוא באמת מעוניין להיות כאן והוא באמת מזדהה עם מדינת ישראל, הוא יוכל לקבל אזרחות. אף אחד לא מתכוון לגרש אותם או למנוע מהם את הכניסה לכאן. הבנתי אותך מרדכי, אז אתה לא מודע כרגע מהנושא הזה של האנטישמיות, הוא אומר גם יש להם את האפשרות להתגייר. עוד אני רוצה שתגיב על הדברים שאמר כאן מרדכי, מיד לאחר שאני אעזוב אתכם ואתן לכם את מספר הדקות שלכם לבד. אתם בבית, אז אני משאיר את האורחים שלנו כאן לבד, ייכנסו, הצביעו, השפיעו, כמו תמיד שאני אוהב להזכיר לכם שוב ושוב. אז אוהד, תגיב על הדברים שאמר כאן מרדכי, ויש לכם מספר... על איזה חלק, הוא אמר הרבה דברים. אתה יכול להגיב על הכל, תתחילו, אני משאיר אתכם כמה דקות לבד, בבקשה. Okay, אני חושב שמה שקרה זה שסמוטריץ', אתה בעצמך אמרת שמפריע לו, שאלה שעולים, הם בעצם לא... הם אתאיסטים ברובם, או חילונים ברובם, והדת שלהם, הם לא מגדירים את עצמם יהודים בדת, הם מגדירים את עצמם, הלאום שלהם הוא יהודי. ולמה זה מפריע לכם? כי אני חושב שזה דעה פוליטית שלכם, שפשוט אתם לא רוצים שהם... הנה, אתה אמרת, הם לא רוצים שהם יצביעו לישראל ביתנו. אז קודם כל, רוב העולים שמשתמשים בכלל בסעיף הנכד, הם לא מברית המועצות. דבר שני, זה לא הרבה אנשים בכלל. ומי שעולה לפה, ממש לא עולה לפה ממניעים כלכליים, באמת. כאילו, בן אדם שהיה רופא ברוסיה, יעלה לפה בשביל להיות מנקה, והוא עוד יצטרך גם, גם הוא היה חייל ברוסיה, והוא צריך להתגייס גם פה, ואין לו פנסיות אם הוא מבוגר, אז הוא צריך לשלם ביטוח, לקבל רק את הקצבה של הביטוח הלאומי. זה לא ריאלי. טוב, כל הסיפורים האלה על רופאים שהיו מנקים, זה סיפורים שיותר קשורים לשנות ה-90, הם הרבה פחות נמצאים היום. כפי שאמרתי, היום האנטישמיות הרבה פחתה, האנשים כן חיים בצורה שלווה גם ברוסיה, גם בברלין, גם בארצות הברית. אבל כפי שאמרתי, יהודי שרוצה, זאת אומרת, אדם שרוצה לעלות כאן, הנקודה היא לא רק שהם מתאיסטים, הם גם לא רואים, הם לא מרגישים שום חלק למדינת ישראל כמדינה יהודית, חלק משתמשים בכלל בסל הכלכלי ופשוט חוזרים לרוסיה כשהם מקבלים את האזרחות, הם אפילו לא נשארים כאן. אבל כפי שאמרתי, יהודי, אדם שהוא לא יהודי, אפילו הסבא שלו לא יהודי, ושבאמת מרגיש הזדהות ציונית עם העם היהודי, הוא יוכל לעלות לכאן ולקבל אזרחות על פי חוק הכניסה לישראל. החוק הזה קיים, הסמוטריץ' גם לא מתכוון לבטל אותו. אז החוק הזה לדעתי זה זלזול, כי קודם כל אני מבחינתי, מי שסבא שלו יהודי, הוא,
הוא כביכול רבע יהודי, אין הבדל בין מי שסבתא שלו יהודיה מצד אמא לבין מישהו שסבא שלו יהודי. וזה זיזול, כי בינינו רוב העולים הם עולים מארצות הברית, הם אוהבים, הם מציונים מאוד, הם לאומניים מאוד, יהודים, עולים לפה בתוכלית תגלית, וזה רק 16% מכל העולים משתמשים בסעיף הנכד הזה, וברור, ברור כיום שרוסיה היא לא מדינת עולם שלישי, אם מישהו עולה מרוסיה ועוזב את כל המשפחה שלו, זה אומר שהוא ציוני, אנשים מפה באים בתור חיילים בודדים, ולדעתי אז זה... אז כפי שאמרנו, אלה שמשתמשים בסעיף הנכד, אם הם באמת באמת עולים כאן ממינים לאומיים, ממניעים ציונים, הם בהחלט יכולו לקבל אזרחות על פי חוק הכניסה לישראל. אז זה זיזול, כי יש כל מיני תנאים ש... הניסיון לבטל את חוק הנכד, זה אך ורק כדי למנוע את הזליגה של אנשים שבאים לכאן רק מסיבות כלכליות, והם באים לקבל את הסל קליטה וללכת. בסופו של דבר זה סוג של פשרה, החוק הזה. כי מבחינתי, אם מישהו התגייר והוא סיני, הלאום שלו לא יהודי. מבחינתי, אז הוא מוזמן לכאן. סבבה, הוא מוזמן לכאן, לחוק השבות. אבל מבחינתי הוא לא יהודי. אם מחר יהיה שואה שנייה, חס וחלילה, אז לא יחשיבו אותו כיהודי, הוא יכול לחזור לסין ולא לא להיות יהודי. אני לא בטוח, אבל... לפי רוב, העובדה שיש יהודים שגרים באיראן, בכל מיני ארצות שלא אוהבות את הציונים, הם קוראים לזה לאומן, יהודי לאומן נחשב ציוני. אז הם לא אוהבים את הציונים, אבל יהודי על פי הדת זה לא אומר שהוא לאומני. חשוב להעביר, יש כאן גם מאבק על דמותה היהודי של מדינת ישראל, האם מדינת ישראל, האם היהדות, זה בסך הכל סוג של פולקלור כזה, נחמד, משהו תרבות רק של שבת בערב, או שיש כאן מדינה שבהחלט רואה את עצמה כנאמנת להלכה היהודית. יש לזה כל מיני פתרונות למה שאתה אומר. נכון, הסעיף הנכד זה לדעתי פתרון קיצוני בטירוף, אפשר ללכת על פתרון של גיור בכולה. הם לא רוצים להתגייר, הם עולים לכאן רק בגלל סיבות כלכליות, הם אפילו לא רוצים להתגייר. אז תגיד להם. כל מי שסבא שלו יהודי או אבא שלו יהודי, הגענו אחרי 2000 שנה, אף אחד לא יודע, בוודאות אתה לא יכול להוכיח שאני יהודי, שאתה יהודי אני לא יכול להוכיח. אולי בדרך עבר איזה מישהי שבדורות שהיא לא הייתה יהודיה, וזה היה... אי אפשר להוכיח. אז תגידו, כל מי שעלה לישראל, גם הקהילה האתיופית, שבכלל זה לא הסיפור של סבא ונכד, זה סיפור של בכלל כל הקהילה. אז בואו תגידו, כולם יהודים, או שתעשו להם גיור מקל ותחייבו אותם, וזהו, כולם יהודים. א', אם אתם לא רוצים לעשות את הפתרון הזה. אנחנו לא יכולים סתם להקל בגיור, לגיור יש הלכות, הבן אדם צריך לקבל שמירת תורה ומצוות. אז תתמודדו עם ההלכות, שההלכות... הם לא רוצים גם להתגייר, שתבין, מדובר בקבוצה מאוד גדולה של אנשים שלא מרגישים שום הזדהות עם מדינת ישראל, נמצאים כאן אך ורק מסיבות כלכליות. יש עוד המון אנשים שכן נמצאים כאן מסיבות ציוניות, ומה שנקרא ברוכים הבאים. אף אחד לא מתכוון לגרש אותם, אף אחד לא מתכוון למנוע מהם את הכניסה. מדובר רק על נקודה מאוד קטנה של אנשים שמגיעים לכאן במטרה להשתמש במדינת ישראל רק ככלי כלכלי. זה מה שסמוטריץ' הוא לא רוצה. אתה חושב שאנשים עולים לפה בגלל הכלכלה? אני רואה רק הגירה שלילית של אנשים שרע להם פה ועוברים לברלין. ברלין, והם לרוסיה מגיעים לכאן. אז אתה מדבר על אנשים שהגיעו מארצות הברית, שיגידו רע לנו שם. לא מארצות הברית, מרוסיה מגיעים המון אנשים שמשתמשים במדינת ישראל רק ככלי. 16% עולים. אז מה מפריע לך ה-16%? ה-16% שהסעיף שלהם זה לפי הסבא. הרוב לא מברית המועצות, זה היה אולי בהגירה של פעם. אז מה מפריע לכם לבטל את החוק, את הסעיף הזה? שזה בעצם סוג של זיזול. מי? שגם הקהילה היא של ארצות הברית, של יהודי ארצות הברית, בקהילה של יהודי ישראל. חברים, לצערי הרב, באמת שכמעט תם זמננו, עוד הפעם אני אומר, כל הזמן זה קורה, הזמן לא כל כך מספיק, אבל בכל זאת אלו כללי הפורמט. אני רוצה לתת לכל אחד מכם עכשיו את הזמן שלו לסכם את דבריו ולצופים בבית, 30 שניות אחרונות. אתם בבית, זה אומר שיש לכם דקה אחרונה בהחלט להצביע ולהשפיע. מרדכי, אתה רוצה להתחיל? ניתן לך את זכות הדיבור הראשונה. 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה. שלום, חשוב להעביר שמדינת ישראל בהחלט תמשיך להיות בית לאומי לכל יהודי, לכל גם מי שמזדהה כיהודי. המטרה של ביטול חוק הנכד היא אך ורק למנוע ניצול ציני של החוק על ידי אנשים שלא מרגישים שום הזדהות עם מדינת ישראל, ובאמת מאחלים בהצלחה גדולה לבצלאל סמוטריץ' שיצליח להעביר על אף הברדק הפוליטי את כל את כל מהלך החוק הזה. הבנתי אותך מרדכי, נהדר, תודה שהיית איתנו. גם אתה אוהד, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. סמוטריץ' לא יצליח להעביר את החוק הזה, כי זה חוק שמאלני קיצוני, שהרשימה המשותפת זה המפלגה הראשונה שתתמוך בו. זה חוק שהמהות שלו זה להוריד את כמות היהודים במדינה. מה לעשות? אני מחשיב מי שסבא שלו יהודי כיהודי, הלאום שלו יהודי. אולי הוא לא דתי יהודי, אבל זה הלאום שלו, אין מה לעשות. ועובדה שגם רוצחים אנשים כאלה בגלל שהם יהודים.
הבנתי אותך, תודה לך אוהד, ותודה לך שוב מרדכי, רגע אחד, אנחנו רק ניפרד מהצופים. אז מה אתם חושבים בבית? תמשיכו להגיב לנו ולהגיד מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו של חוק השבות, אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים. אנחנו רוצים להפסקה קצרצרה, ומיד לאחריה הסוגיה שבאמת לא תרצו לפספס, הבאנו לכאן חסיד ברסלב, שירצה לדבר איתכם למה כן צריך לאפשר לחסידי ברסלב לעלות לאומן, ומולו כמובן אורח שידבר נגד. יישארו עמנו, הפסקה קצרצרה וחוזרים. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן בגני יהושע בתל אביב, הבטחנו לכם סוגיה בנוגע לטיסות לאומן, והנה אנחנו כאן עם הסוגיה השלישית והמעניינת. מה לא נאמר כבר, ראינו את זה באמת בכל הכותרות בימים האחרונים. חסידי ברסלב רוצים לטוס לאומן בחגים, רוצים לעלות לקברו של רבי נחמן מאומן, ולאור הקורונה יש עם זה בעיה מאוד מאוד גדולה. ממשלת אוקראינה כבר אמרה שהיא תאסור כניסה של חסידים, ממשלת ישראל אמרה שתנסה לעבוד על מתווה שבכל זאת יאפשר כניסה. ואנחנו רוצים לשאול גם ברמה הפוליטית אבל גם ברמה העקרונית, האם המעשה הזה הוא מעשה נכון בתקופה שבה יש מגפה שמשתוללת? יש לנו כאן שני אורחים שינסו להסביר לכם מה דעתם. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, להיערך להצבעה, אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם בנושא. אבל בואו נכיר את האורחים שלנו. שלום לך, אביאל. שלום מאוד, שמי אביאל שימוני, בן 24 וחצי, סטודנט מצטיין למשפטים בירושלים, יוצר מגזין הפופוליסט ויושב ראש ארגון פסגת הימין. נהדר, אז אנחנו שמחים שאתה כאן איתנו, מיד אני אתן לך את הזמן שלך לדבר. אשמח. שלום לך נחמן, השם שלך מעיד עליך, בוא תספר על עצמך. שמי נחמן רוזנברג, אני בן 26 היום, איש יחסי ציבור, מתעסק עם עולם הרכב, מתעסק עם עולם הפרסום, השיווק וכו' וכו'. כי שמי, אתה יודע, מעיד על העיסה, נחמן נוסע מגיל 4.5 לאומן, מבין את ה... אתה יודע, למה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, אנחנו נדבר על זה עוד מעט ונרחיב יותר. אז אתה יודע מה, אני רוצה לתת לך כבר להיות הראשון, לפתוח את, את דבריך, 90 שניות ראשונות, להביע את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. תראו, תראו, אנחנו במשך 30 שנה ראינו הרבה יהודים שעשו הרבה מאמצים להגיע לאומן. אחד מהסיבה שהם עשו מאמצים להגיע לאומן, זה כי לא עליהם דרך אפשרית ונורמלית להגיע לאומן. טכנית, הגבולות היו סגורים, אנשים לא היה להם את האמצעים, לא יכלנו להגיע, בסוף איכשהו כן הגענו. נפתחה הדרך. אחרי 30 שנה, הגענו לשנת 2020, שאנחנו עומדים באיזה נקודת זמן בעייתית מסוימת בגלל הקורונה ו-XYZ שלא מאפשר לנו להכניס אלפים לאומן. עכשיו, בטח אתם תשאלו אותי, מה אנחנו, אתה באמת חושב שאנחנו יכולים להכניס 30 אלף איש לאומן? אז לא, אז התשובה היא שאני חושב שלא צריך לתת לאלפים להתמלות שם ולהידחס אחד בתוך השני. אבל כמו שמצאנו מתווה לרופאים, לבתי ספר, לחינוך וכו וכו וכו, וזה לא נגמר, אפשר למצוא מתווה של 6, של 8, של 10 אלף איש. שוב בטח תשאלו, איך זה יעבוד? מי יטוס? את זה אני משאיר לאנשים שעשו את החשבונות בפעמים אחרות, שניתחו את הדברים כמו שצריך והביאו מתווים נורמליים לשולחן. יש מספיק אנשים חכמים, גם בברסלב וגם מחוץ עליה, שיכולים למצוא מתווה מכובד שנוכל לטוס קבוצה של אנשים בצורה מסוימת. אומן מתרחבת לקילומטרים שלמים של בתים, של בתי כנסיות, של מתחמים. אפשר לחלק הכל אם רק רוצים. תודה רבה לך, נחמן. יפה, נהדר. אז מיד אני אשוב אליך. אני רק רוצה לתת לך, אביאל, גם את רשות הדיבור. 90 שניות ראשונות, בבקשה. תודה רבה. קודם כל, אני כמובן מסכים עם נחמן, ידידי הטוב, ועל מה שנאמר, שבוודאי צריך לעלות לאומן, אך לכל דבר יש עיתים ומועדים. זאת אומרת, בוודאי בתקופה כזאת, שהקורונה מרחפת מעל חיינו, זה לא הזמן לעלות לקברו של הצדיק הקדוש. אני בהחלט אצטט ציטוט שציטטו אותו, די ויותר, ישמרו לכם מנפשותיכם בספר דברים, ויקח את זה דווקא למקום אחר, למקום של מפקחים פיקוח נפש בשבת, שנאמר על ידי חז"ל. כאן אנו לא מבקשים מהברסלבים לחלל שבת ביודעין, על מנת להציל פיקוח נפש. אנחנו רק מבקשים מהם להימנע מסכנה ובכך להציל את נפשותיהם ונפשותינו. אנחנו כאן רוצים להגיד דבר אחר. יש כאן עניין שאנחנו צריכים לכבד אותו. אנחנו רוצים להסתכל על חופש דת ומידך על חופש הפרט בכל מדינת ישראל. אנחנו רוצים לשמור על הציבור בכללותו. ואני חושב שאם מסתכלים על תועלת המצווה, אם זה התפללות ומסורת ליד קברו של הצדיק, לעומת מצווה מ-613 המצוות, תרי"ג מצוות, ישמרו לכם מנפשותיכם, השכר של המצווה להישמרות לנפשותיכם גבוהה הרבה יותר. וצדיק ברסלב, וכל הברסלבים, אם לא יודעים את זה, זה דווקא מראה על פגיעות חמורה מאוד בתורה. כי אם אתם תפרו
ותעלו לאומן, תפרו לב חמור מאוד ואיסור, שיש אפילו סוברים בפסיקות שלוקים עליו, ואם לוקים עליו זה איסור הרבה יותר חמור מלהתפלל ליד קברו של הצדיק הקדוש. בוודאי שאני מסכים שבמועד רגיל צריך לעלות לברסלב, אבל בתקופה כזאת, שמוקד ההדבקה כבר התחיל באומן, אנחנו צריכים לעצור. תודה לך, אביאל. אז אמרת באמת דברים מאוד מאוד נוקבים, ואתם בבית, אני רוצה לשאול אתכם מה אתם חושבים. כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה והצביעו, וגם תכתבו לנו בתגובות מה אתם חושבים. אולי יש לכם קרובי משפחה שרוצים לטוס לאומן, מה דעתכם לגבי הנושא הזה? אז אני רוצה לחזור אליך עכשיו, כן. נחמן, תחמר. רק אני, סליחה שאני עוצר אותך, כן. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. שם הפסוק. נהדר, אז באמת אני רוצה להמשיך את דבריו של אביאל. הוא אומר, תשמע, בסופו של דבר יש פה עניין של פיקוח נפש, יש פה מגפה שמשתוללת, אנחנו בכל זאת, זה לא נובע מאיזשהו רוע, אף אחד לא רוצה חזרה לילה אולי לפגוע בחסידים, אבל רוצים לשמור עליהם. אז לא מפחיד אותך שבאמת יחזרו מאומן הרבה מאוד חסידים חולים, שחלקם אולי יפונו לבתי חולים, אולי חס וחלילה, חס ושלום, מישהו יהרג בגלל הדבר הזה, זה לא מפחיד אותך? אז קודם כל השאלה במקומה, ואני אגיד לך קודם כל שאני מפחד. קודם כל בוא נאמר על האמת, אני רועד מפחד, אבל האמונה בדבר הזה, אני אגדיר לך את זה כך, אני מבין את כולכם שאתם לא מבינים. אדם שגדל מהבית בתור ילד ברסלבאי, שורשי, בית שאימא באה מרומניה כחילוניה וחזרה בתשובה, ואבא שנולד בירושלים בעברו שחקן כדורגל חוזר בתשובה, ו-30 שנה לימדו אותנו, רבי נחמן יש לו מקום של כבוד בבית. יש את אלוקים, יש לנו חסידות ויש לנו רבי נחמן. בסוף האמונה החזקה הזאת באומן גם מביאה אותך להאמין שאם אתה נוסע בעזרת השם לא יקרו תקלות. אגב, נוסעים כבר 32 שנה לאומן, הסטטיסטיקה אומרת שהדברים הלא טובים שקרו באומן הם מפסיעים מאוד. זאת אומרת, אם חס ושלום מישהו נפטר או מטוס שקרה לו משהו, בדרך כלל אנחנו כן נתפסים קצת, אני אפילו אגיד זה בקטע מיסטי, בניסים, ביהיה בסדר. אנחנו כן סומכים על משהו, כי בא רבי נחמן ואומר, חברים, הראש השנה שלי עולה על הכל. הוא נתן לנו דרך מאוד ארוכה וקשה, שתהיו בעניין להיות אדם ברסלבאי. אני אגב לא קורא לעצמי ברסלבאי, כי אני לא באמת הגעתי למקום הזה. Okay. אני חושב שזה דבר קשה. אבל יש דבר אחד שאומר, חברים, תעצרו הכל. יש משהו אחד שעולה על הכל, וזה ראש השנה. אז אני אומר, רגע, אנחנו מאוד רוצים להגיע, אתם קשה לך עם זה, גם לנו קשה. בואו נביא באמת מתווה. אמרתי למישהו, אני אשלם כפול כרטיס, לידי אף אחד לא יישב במטוס, אני מוכן. אני לא רוצה, אני רוצה לנסוע במונית, לא רוצה לנסוע באוטובוס. זאת אומרת, סוג של קפסולות במטוס. כן, הכל יעבוד. יש מתווה, אגב, שאני לא רוצה עדיין להדליף אותו, שהוא קיים אצלי בטלפון, מתוקף תפקידי, כי אתה מסקרן, בוא, אנחנו רוצים אולי לתת פה איזה כותרת. יכול להיות שעד השידור, בעזרת השם, אנחנו כן נדליף את זה. מתווה מאוד מסודר ויפה ונקי, איך זה הולך לעבוד? אגב, שם כבר עובדים על זה. מחלקים כבר את המתחמים לשתי מטר, לפי אנשים, לפי מספרים, לפי אפילו שמות. תודה, נחמן. אני באמת רוצה להמשיך ולתת גם את רשות הדיבור כאן לאביאל. אז אתה שומע מה אומר כאן נחמן? הוא אומר, תשמע, מדובר פה על פגיעה מאוד רצינית בחסידות, באמונה שלהם, ואנחנו יודעים לעשות את זה אולי בצורה הרבה יותר בטוחה, וגם על הדרך קצת אנשים מאמינים. אז איך אתה עונה לטענות האלה? אני אשיב כמובן בדבריי לידידי נחמן. קודם כל צריכים להבין שכל סוגיה שאנחנו בודקים בחיים, שים נזק מול תועלת. ודווקא אני לא מסכים מה שאמרת לגבי מה שאמר רבי נחמן מברסלב לגבי ראש השנה שהיא מעל הכל. כי אנחנו צריכים להסתכל על התורה בכללותה. ומה מעל הכל? פיקוח נפש. עם המצווה הגדולה ביותר, זה שמירת שבת. וחז"ל אומרים, אנחנו מוכנים לחלל שבת על מנת להציל נפש. לא ייתכן שעל מנת ללכת לנסוע לאומן, אנחנו נסכן נפשות חיות. זה דבר שלא יעלה על הדעת, ושנייה רגע, אני אתן לך כמובן להשיב לדבריי. ויתרה מזאת, אנחנו באמת צריכים לשים את הדגש לגבי המתווה. הנזק מול תועלת. אם חס וחלילה, אחד ידבק מקורונה, וידביק, או מישהו יהרג, כל ההשקעה, כל הנסיעה, וכל המצווה להתפלל עד קברו של הצדיק ירדה לטמיון. אנחנו לא יכולים לאשר בעת ההיא. בעת הזאת. אני יכול לתת לך שאלה? אז לא, רגע, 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 שנייה, לא, מיד... שאלה. יפה, אז מיד לפני שאתם ממשיכים, אני רוצה לעזור אתכם לבד, ללא הפרעה שלי, אתם בבית, אני רק מזכיר לכם, כל הדיון באמת המרתק הזה, התפקיד שלכם הוא הכי חשוב, אנחנו רוצים לדעת מה אתם בבית חושבים על הנושא הזה, אנחנו רוצים לדעת לפי ההצבעות שלכם וגם לפי התגובות שלכם, כנסו, הצביעו, השפיעו וגם תגיבו, אז רבותיי, בבקשה, הבמה שלכם. הבמה שלך, ידידי. אומר לך כך, תראה, חסידי ברסלב ולפני חודשיים הבינו שהמצב הזה שכרגע קיים, ככל הנראה, הם לא יטוסו לאומן. הם השלימו את זה, אגב, כבר השלמנו עם זה בלאג בעומר. מעולה. בלאג בעומר לא נתנו לו את המירון. אז הבנתם את מה שכבר נאמר. מעולה. אבל אז הגיעו אחרי חודשיים, הגיע מצב כן. שאתה רואה הפגנות, אתה רואה אירועים בוודאי. ענקיים, אתה רואה
קניונים, אתה רואה אילת, אתה רואה טבריה, אתה רואה יוון, שיש לה עם מדינה יותר, עם עלייה יותר מאוקראינה. אוקיי. ועדיין נותנים לטוס אליה, זאת אומרת, פותחים יותר את הגבול. באים חזר מסב ואומרים, אתם יודעים מה, עד עכשיו הורדנו את הראש. למה שעכשיו נוריד את הראש? תנו לנו גם ליהנות מהאמונה הקטנה שלנו. אני יכול להשיב לך על הדברים האלו, כמובן. לגבי ההפגנות, אני תמיד אומר, קיימים בחיינו המון דברים שהם רעים. אני, אתה יודע, אני בתור אזרח, בתור המחויבות שלי בתור אזרח, זה קודם כל לומר, אני לא יאשר עוד דברים רעים נוספים. קיים דבר רע, ההפגנות אני לא באדם, זה מוקד להדבקה, זה התקהלות גרועה מאוד. אבל אנחנו, בתור המחויבות האישית שלי, אזרח, יהודים, לא אתן להתקהלויות נוספות, לא אתן לסיכונים ולסכנת נפשות נוספת. גם התורה בעד זה, רוב האזרחים בעד זה, והרציונל הוא לשמור על חיי האדם. זאת אומרת, זה הרציונל של התורה, ואני באמת לא מבין על מה הדיון. כן, אבל... מזה, אני רק אשיב לך לעוד הדברים שנאמרו. כמובן שמה שאמרת לגבי השגרת חיינו, תראה, היא צריכה לשים הבדל, אוקיי, בין איך שחיי הפרט חיים, שאם זה עם בילויים שמשתדלים לשמור על, על המרחק, או אם תשים ליוון משתדלים לשמור על המרחק, לבין התקהלות על קברו של הצדיק, שכל אחד בליבו רוצה לגעת בקבר או להגיע לקבר. המתווה אני חושב, אומר אפילו סרט נע לא, שדקה לכל אחד. לך, אין לב מתרגש ונרגש יותר מחסיד הברסלב. ואני מאמין בנפש חפצה שחסיד הברסלב לא יאסס וינסה לעשות הכל על מנת להגיע לגוע בקברו של הצדיק, ואני מסכים איתו, אך לא בעת ההיא, לא בעת הזו. אנחנו צריכים בעת הזו להישמר, לקחת צעד אחורה, וגם לכבד את דבריו של רבי נחמן מברסלב, שאני לא חושב שהוא רצה שאנחנו בתקופה כזאת, איך הוא תמיד אומר, הכל לטובה. נכון? אז אני חושב שהכל לטובה, שבעת הזו אנחנו צריכים להישאר בביתנו, להתפלל כמו שצריך, עם מרחק, ולא להגיע לקבר כן, של רבי נחמן. כן, אבל אם אתה רואה שהמתווים עובדים בכל כך הרבה מקומות, בכל כך הרבה קונפליקטים, הרבה יותר... אני לא מסכים איתך, הם לא עובדים. אנחנו יכולים לראות... תראה, נותנים להם לקרוא. נותנים, אבל הם לא קוראים כראוי. אז אתה אומר, אתם יהודים, תשמרו על האמונה שלכם. ידידי שנייה, תראה מה קרה בהפגנות. בהפגנות הם לא שומרים על המרחק, מתערטלים בציבור, מתחבקים אחד עם השני. בושה וחרפה, אני בטוח שדעתנו היא דומה. בוודאי, אבל אם אני... רגשותיו של הברסלב הנערץ. אם אני אחתום לך, אין בעיה. הוא יקפוץ ויתחבק עם כולם עם השמחה, ואני מבין אותם. אך לא בעת הזו, נחמן, יש, אנחנו צריכים לשמור על נפשותנו, צריכים לשמור על הציבור, ואני חושב שרבי נחמן מברסלב, שאמר הכל לטובה, דבריו נכונים מתמיד. הכל לטובה צריך להישאר בארץ ישראל הקדושה בראש השנה. אם אני מוכן לחתום, שאני אצא מהבית 3 פעמים. כל אדם יחתום שהוא יוצא רק לתפילה, במקום מסוים שהכל פתוח, הרי יש 36 מתחמי תפילה. איך אומרים? עכשיו, אתה צריך להבין, הרוסים, האוקראינים, יותר נכון, הם אנשים שאין להם סנטימנטים. אם אסור, אז אסור. אם מותר, אז מותר. אנשים יחטפו ויזות שחורות, אנשים יעצרו. בסוף אנשים יבינו. יש סדר, יש מתווה, אפשר לעשות אותו, אפשר לקיים אותו. אני חייב להגיד לך משהו יותר חשוב מזה. אני תמיד אומר, כאשר אתה מתווכח עם אדם מסוים, תתווכח במגרש שלו. אני מתווכח עם טיעונים דתיים. אני כאשר יודע שאנחנו עוברים על איסור מדאורייתא, על איסור מ-613 המצוות, ואתה מרוויח התפללות בקברו של הצדיק, גדול ככל שיהיה, שאני בעדו כמובן, אני חושב שאם אתה, אם הברסלבים עולים לאומן, הם מפרים לאו הרבה יותר חמור. לאו שאפילו הפוסקים אומרים שלוקים עליו בבית דין מטה ולמעלה. אני לא רואה את זה, זה התורה. לא, הברסלב הממוצע אומר לך רגע, שאני אהיה עם מסכה, אני אהיה בקפסולה. מאמין בזה. אגב, יש שם בית חולים, בונים שם כל... זאת אומרת, בונים את כל... אז תראה מה אתה אומר, אתה אומר, בונים שם בית חולים, אנחנו יכולים לקחת את הסיכון שמישהו ידבר בקורונה, בוודאי, נפנה אותו לבית החולים. שווה לנו כל הסיכון לקורונה. שווה לנו, בוודאי, ש... תראה, זה כופר בתורה, לא, סלח זה לי. לא כופר שווה בתורה. לך הסיכון לסכנת נפשות. לא, אני צריך לעשות את 100%, אבל לעצור את האמונה לנפש לא שלי, לדעת. אתה צריך מה... להבין משהו על, כן, על אומן. מקשיב. האומן ממלא אותנו לשנה שלמה איתך. קדימה. מסכים איתך, אני איתך בעניין הזה. עכשיו, אני אגיד לך משהו טיפה קיצוני. יש לי חלום להגיע לאומן, לא בעת הזו. טיפה קיצוני? כן. יש אנשים שמוכנים למות בשביל אומן. אוקיי. אבל זה לא משהו שאומרים חס ושלום. למה? התורה לא מסכימה לך למות, למען אומן. אבל אם אני... זה הפרה קדושה מאוד בתורה, קדושה. נכון, אבל אני בא ואומר, תקשיב. ואני לא אתן ליד, בוודאי שלא. אני אומר ונשמרתם, אז כמו שהוא נוסע לטבריה. נכון. זה נוסע לאילת, וזה לבלפור. אמרתי ואשיב. אני נוסע בתור יהודי שצריך לשמור על ונשמרתם לאומן. אמרתי ואשיב, קיימים דברים רעים בשגרה הקיימת בחיינו. לא אתן יד לאשר שגרות רעות בשנית. אנחנו צריכים לשים דגש, אם כבר קיים, סמים, אלכוהול, נאשר גם מריחואנה, דברים שהם לא בריאים, זה שקיימים דברים רעים, זה לא אומר שנוסיף עליהם. ונאמר שאנחנו מוסיפים דברים רעים. אגב, אני בעד לגליזציה. אני נגד לגליזציה, אבל זה לדיון אחר בוודאי. תראה, אני באמת, נחמן, תראה, אני חושב שאם אנחנו נשב יחדיו, אנחנו, יש לנו סיור מוחות מרתק. כן, אבל בדיון הזה... יש לי בעיה אחת בכל הדיון, שהוא לא בעיה, אגב, אמרתי, אני מבין...
את האי-הבנה. אתה מוכן לקחת את הסיכון של הסכנת נפשות? אמרתם את זה. זה לא סכנת נפשות, כי אני ודאי לא אמות וגם הוא לא ימות. רוב הסיכויים, 99%. אני לא חושב שאתה מגד עתידות, הוא בוודאי לא נביא. לא, אבל באומן כבר היו חולים והתרפו, זה בסדר. ברור שהיו חולים, גם בארץ היו חולים. נכון. אבל אם תהיה סכנה, חשש קטן, להפר את האמרה בספר דברים. אנחנו על... אם אינני טועה עם לשוני, כן, אינו מטא אותי, אם אני לא טועה, זה פרק דלת, פסוק תדבב, אם אני לא טועה בדברים. אם אנחנו נפר את הדבר הזה, אנחנו מפרים את האמרה החשובה, והיא נשמרתם מאוד לנפשותיכם. וגם אם חז"ל מסכימים לנו לחלל שבת ביודעין על מנת להציל נפש אחת. חברים, חברים, זה באמת, זה באמת, חברים. חברים, זה באמת דיון סופר סוער. לאבד נפש אחת. אביאל וגם נחמן, אני באמת חייב לומר שזה אחד הדיונים ברמה האישית הכי מרתקים שיצא לי לראות. אני בטוח, אני בטוח. נחמן, יכולת מדהימה. אתם שניכם נהדרים, אני באמת רוצה לתת לכל אחד מכם עכשיו לסכם את דבריו ב-30 שניות אחרונות, כי זמננו כמעט תם. בבקשה, נחמן. ואתם בבית, כמובן, תמשיכו להגיב איזה תגובות יש לכם, ממש נהדרות. אנחנו רוצים לשמוע מכם מה אתם חושבים לגבי הטיסות לאומן. הנושא הזה ממש, ממש לא נסגר. חברים, מי מכם רוצה להתחיל? ראיתי שניכם כל אחד... כן, לנחמן, את הכבוד, אני יותר מאשמח לשמוע. אתה מוכן? אתה מוכן? אני, כן. אוקיי, בסדר גמור. כן, 30 שניות, בבקשה. אני חושב כך, גם למי שלא מסכים וגם מי שמסכים, בסופו של דבר, יש קבוצה אנשים שמאמינה בזה. אני חושב שכמו שמצאו מתווים אחרים, צריך למצוא מתווה גם לזה. יש לי עוד ביקורת אחת, אני אומר אותה כאן. יש לנו ראש ממשלה, קוראים לו בנימין נתניהו. בנימין נתניהו מתחבא מאחורי כל מיני מכתבים, שגם זה שולח להוא, זה שולח לזה. הנשיא מקבל מכתבים, מכתבים שיוצאים ונהיים בסוף מכתבים אנטישמיים. אני חושב שבנימין נתניהו צריך להפסיק להתחבות ולהציל יותר סמכויות, ואם הוא לא מאציל את הסמכויות, הוא חייב להביא מתווה. תודה, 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 נחמן, באמת זמנך תם. אותו דבר, אביאל, 30 שניות, בבקשה. בוודאי. קודם כל, אני מסכים שצריך לעלות לאומן, לא בעת הזו. יש פה סכנת נפשות. הפרה של מצוות מדאורייתא, שיש סוברים שלוקים עליהם. זו לא העת לעלות. כל אדם שהוא בקיא בתורה מבין את האיסור לעלות כשיש סכנה שאופפת את חיינו, שהיא מחלת הקורונה. אני חושב שאני מסכים עם נחמן לגבי מה שהוא אמר, שקורים דברים בחדרי חדרי חדרים, אבל בוודאי הדבר לא צריך לקרות. יש כאן רציונל ברור מאוד לשמור על חיי נפשות, על החיים שלי, על החיים של נחמן ועל כל החיים של הצדיקים. תודה רבה. תודה רבה לך, אביאל, ותודה לך, נחמן. באמת שני אורחים מעולים, ותודה לכם בבית שצפיתם עד עכשיו. הייתה לנו באמת תוכנית נהדרת, ואנחנו רוצים להמשיך ולשמוע מכם מה דעתכם לגבי כל הסוגיות, במיוחד לגבי הסוגיה הזו. מתי אנחנו נפרדים מכם עד התוכנית הבאה, להתראות.